הטבלה שתראו עכשיו, אנחנו מתייחסים לשאלה שהרבה שואלים אותנו, אולי בקודם בתורה יש איזה רמז, יהיה אינתיפאדה שלישית או לא. טוב, אחרי שראינו את מה שאתם רואים פה, חדש מעצמא לנצא, ביטחון, האם אנחנו בפתחה של אינתיפאדה שלישית? בחיר לשבר ושבק מסביר, תמיד זה. ליאור אקרמן שוחח עם גדי נס ברדיו צפון על ההסלמה הביטחונית של הימים האחרונים. הסביר מה עומד מאחורי והזהיר, אנו עולים לחברות גל פיגועי חקיינות. טוב, מתייחס לתופעה כזאת. לתופעה כזאת. בכל זאת, נו, עשינו לראות מה באמת התורה אומרת. רק לפני זה, נראה מה שבאמת התורה אומרת. במדבר למדג על מעודאים. אם לא תורישו את יושבי הארץ מפניכם, והיה אשר תותירו מהם לסיכים ביניכם ולצדנים בצדכם, וסערו אתכם על הארץ אשר אתם יושבים בה. והנה בא אורח החיים ואומר על הפסוק הזה פירוש, מה זה סערו אתכם על הארץ? מלבד, לא מלבד שהחזיקו בחלק מהארץ שלא זכיתם בו, אלא גם חלק שזכיתם בו אתם, וישעתם בה וסערו אתכם על החלק שאתם יושבים בו. כלומר, קום וצאו ממנו, לא יאומן, אשר מריתם פי על אשר לא קידשתם. בכל זאת, פילי פלאים, מה שהוא אומר, בדיוק מה שקורה עכשיו, כן? מה רוצים אותם צוררים? רוצים את יפו, את תל אביב, את חיפה, לוד. מה שהוא אומר, לא יאמון, יסערו אתכם על הארץ אתם יושבים בה. גם החלק שאתם יושבים בה, קומו, צאו מפה, זה מה שהם רוצים, אלוהים עכשיו. אותם צעירים שחושבים את עצמם כבר כצבאות מוחמד לעשות ליהודים, כמו שעשה מוחמד, שחט והרג אותם. לא, לא יאומן. ויכול להיות נראה מה שנראה לנו בטבלה, שזה קודם בתורה, נו. אולי יש פה איזה רמז מעניין. טוב, אז יש לה אינתיפאדה, מופיעה פה, אינתיפאדה. כן, זה הדרך עם יוד אינתיפאדה אין, אבל אינתיפאדה גם מופיעה פה. וזה מה שחיפשנו, אינתיפאדה באותיות. מופיעה פה. נו, ואיפה זה מופיע? פשוט לא יאומן. זה מופיע... שעם ישראל מסתפקים באמונה, היש השם בקרבנו, אימיין. היבוא המלאק ולכן ישראל וירפידים. ושחז אומרים, מה זה ברפידים? שרפי יודעים בתורה מצוות, לא יומה. בדיוק האינתיפאדה, כמובן, שהמקור שלה, המלאק. המלאק, עם שעושה לו כתמי, זה מה שישחקה כאלו, כמו שהם חזק למלאקים. אלה שתמיד רוצים לשמיע את עם ישראל, נעשים לפני זה הכל. איראן היום, חיזבאללה, חמאס כמובן. מופיע פה חמאס דרך אגב, כן, זו מעניינת, עם הקליפות, המייללת והסם. מעניין מאוד דילוג מאוד קטן של הסם. דרך אגב, זה מאוד מעניין להיות וידוע, הוא המלאך של המלאק, כשכתוב בספרים שהגימטריה של הסם, סם מחמם א' למד, זה גימטריה 131, וכפי שכתוב בספרים, נערין גם בבילנה, שהפנימיות של עזה, כן, כמו שיצא בימי שמשון, שרצה כמובן לשלוט עליה, הקליפה הייתה מדלילה, מדלילה כתוב בספרים, הייתה מייללת, שמופיעה פה גם, שמצללים גם... והסמל יגון והנחה, בסדרים של הספרדים אפשר לראות שהמיילת והסם שם יגון והנחה. נמצאים גם היום, מי מחזק אותם החטאים של ישראל? חוסר אמונה, רפידים, הביא את המלאק, לקחו ידיים. והמלאק בא, חילו את השבת, ויבוא המלאק, אומר את התורה. לצערנו, זה מה שמביא את המלאק, עבירות, חילולי שבת, חוסר אמונה,
הצניעות כמובן, זה הכוח של המלאק אשר ככה בדרך. אם כן, לא יאומר, יש לנו איזה אינטיפדה. עכשיו, איפה שלישית? ידע שהתורה כנראה נקודוס לא משמעותי, האותיות אחריק, שלישית, מעניין. זה מה שמופיע פה. אינטיפדה, שלישית. ממש דילוג קטן של הסם. דרך אגב, הסם זה כמו השמאל. הסם, מה הקשר לסם והשמאל? להיות בכל הרעיון של הסמאל זה כוח רוחני וגם גשמי. כוח רוחני שאומרים חזר שהמשמעות שלו שמה כל. כוח שרוצה לשמות עיני כל בעולם, לא רוצה השגחה, לא רוצה שבת, לא רוצה. רוצה דמוקרטיה, דמוקרטי, דגמת הסרטן, כן, הכל מותר. כאילו לשבת, לא כמו שלא את הלפידים, הליברמן, כן, כמובן, זה רובצים, מותר, כאילו שבת יהיה לכם, זה יהיה לכם, הכל. פורמים, עוד זאת, זה הסם, השמאל. זה הסכנה הגדולה ביותר. אני מופע פה חמאס, אני מופע עם הסם, עם הזכר והנקבה, כן, שאלה מתפעלים, בסמין לגוב הנחה. זה הצרות הגדולות ביותר שיכולים לעשות, כן? זה האיסלאם, כן? שזה כמובן. ואילו איראן, כן? איראן ללא ספק לא תיתן שקט ושלום. כן? הם אלה שדוחפים את חיזבאללה, את חמאס, לעשות צרות לישראל. רואים מה שאומר שם היום זה בראש שלהם. כן? תחזרו ל... לאירופה, בתים פה, פלסטין שלנו. זה איראן טוען את כל רצון, רוצה להשמיד ישראל, הכל לעשות. נו, מה היא תיתן לעשות שלום שיהיה שקט, ברור שלא. כל עד מה רואים פה, דרך אגב מופיע פה השנה, בצורה כזאת, שין פא', האותיות של פא' זה אינטיפאדה, אבל יש לכם פה תא', שין פא', כן, שין פא', אפשר לראות שזה אותו דילוג, בכל זאת, נו, מהשפוט ירים אביון, בטעם יצאים אנחנו בהשפוט, ומה שצריך זה תשובה, שמירת התורה. מעניין שמופיע פה משיח, בן ישי, דילוג קטן ביותר, יש דילוג קטן ביותר בתורה, שזה עצמו מאוד משמעותי. משה ואליהו, זה משה זה שילה, יבוא עם משיח אליהו. ממש מופיע פה ביחד, כלומר, הכל תלוי. שמירת התורה, האמונה שהארץ אשר השם לוקח נותן לך, כן? שישראל היא ארץ שהשם נותן לנו כמובן. וישהו אמר לאברהם, הקדוש ברוך הוא, אתה את בריתי, נתתי לזכר לך וזכר את הארץ, אתה את בריתי, תשמור. נו, כשלא שומרים, אז רואים מה המצב נמצא בכל זאת. מעניין, מופיע פה איראן וגם אש"ף, החמאס, כן, כל אלה שלצערנו הידיים של איראן. יכול להיות המעניין ביותר, כמובן, מופיע משיח, אפרים, יכול להיות שמשיח בן יוסף, מרומז בו. אבל הלימוד הכי חשוב, והכי משמעותי, כמובן, זה לדעת שכל הצרות מהמלך זה, בגלל חוסר אמונה, יש השם אמר, ובגלל רפוי ידיים במצוות. כן, ניתן השם באמת, שנזכה לעשות תשובה שלמה, וכבר בשנה הזאת נזכה מהשפוט ירים אביון, נזכה לגאולה, וכמובן היסוד הגדול הוא האמונה שהשם נותן לנו את הארץ, ושמירת המצוות. כן, כפי שאמרנו, טבלה שעשינו, אנשים רוצים לדעת, לא ספק, מדהיג מאוד. אז החמאס אומרים בפירוש, הם לא גמרו את העבודה עוד, כן, שקרה בחדשות. הוא רואה שהחמאס, כבר מתכוננים להמשיך הלאה, הם אומרים בפירוש, שלא גמרנו את העבודה עוד. לא,
ישראל גם לא גבוה. אם כן, טבלה מעניינת והאורחיים המדהים, שכבר אז עשו אתכם החלק שאתם יושבים בו, מה שרואים, חיפה, לוד, יפו, לא, עכשיו לא קידשתם. כל זאת, התורה והבלוטין של אבריה, והיא מספרת לנו, אם לא תוריש את ישבי הארץ, אז יעשו לכם בעיות, שיחים, קוצים, צערו אתכם על הארץ, צוררים, טרור, טרור, צרור זה אותו דבר, צדיק 99, נתחלק, הטרור זה הצרור. אם כן, ניתן השם באמת שנבין כבר שרק על שמירת התורה והמצוות, האמונה, שמירת המצוות והאמונה שער הקדוש ברוך הוא נתן את הארץ, ואז, ורק אז, נזכה לביאת משיח בן ישי.